בוקר טוב, אתי. בוקר אור. אנחנו נמצאים בבית היפה שלך. תודה. עם הנכדה תהילה. בוקר של יום שלישי, 23 בינואר 2024. אנחנו נמצאים בבית של משפחת רדלר ברחוב השומר ברמת גן. אתי רדלר, מתנדבת ותיקה של בית קרניצי ושל הרבה מאוד מסגרות כמו מכבי עולמי וליונס, ליונס גם, בליונס לא, רוטרי, לא, בליונס לא, בהרבה אחרים. סור אופטימיסט. סור אופטימיסט. סור אופטימיסט הייתי נשיאה שנתיים. נכון. ונציגה של ישראל באירופה. בויצו. נכון. אתי רמת גנית ותיקה. נכון. כמה שנים את חיה ברמת גן? ממלחמת העצמאות, ברגע שקיבלנו את המדינה, שזכינו להקמת המדינה, אני כבר גרתי ברמת גן. עם בעלך, שלמה? בטח, בנישואים שלי עברתי מתל אביב. אני ילידת תל אביב, אבל רמת גנית בנשמה. את ילידת תל אביב הקטנה של פעם. כן, 2000, יצא לי 1931 נולדתי, ואני מבקשת להתחיל עם הסיפור של ההורים שלי. בבקשה. כי זה מאוד חשוב לי שאני המשכיות של ציונות. בבקשה. האמא שלי הייתה תלמידה בגימנסיה העברית באודסה. הם עלו לארץ, אבא שלי היה גם ממשפחה של, אבא שלו היה רבה, היה מלמד. באודסה. ברוסיה. לא, באודסה זה היה רק פרבר של רוסיה, אבל ברוסיה עצמה. וכולם היו גיבורים. אני יכולה, יש עוד משהו מאוד חשוב, אבל אני אוותר כי זה ייקח זמן. את יכולה להוריד אחר כך דברים, כן? לסדר. ההורים שלי שהחליטו לעלות לארץ היה בגלל סיבות רבות, ובעיקר הציונות. אצלנו בבית דיברו עברית, כי הבית שלהם דיברו עברית, רק כשהם רצו שלא נבין, הם דיברו רוסית. אבל לא, יידיש לא ידעתי בכלל. אבל אחר כך, אחרי שנים למדתי במיוחד יידיש, כי היו הרבה חולים בבית חולים. אני הייתי אחות שדיברו יידיש והייתי צריכה קומוניקציה איתם. עכשיו, אני ברמת גן מגיל 14. וואו. אחותי בתיה התחתנה עם בחור יעקב שהיה רמת גני ועברה לגור ברמת גן. אז בגיל 14, אחרי שהם התחתנו, כבר הייתי באה הרבה לבקר ברמת גן. ויום אחד בעלי היה שחקן כדורגל במכבי רמת גן. יושב ראש קרניצי הראשון, אריה כהן, היה מאמן כדורגל של הילדים ברמת גן, ובעלי היה אחד הילדים שלמד כדורגל, ששיחק כדורגל. הוא היה ידיד נפש שלנו, כל ימי חיינו. אריה כהן? אריה כהן. הוא היה בחתונה שלנו, הוא היה ממש... עכשיו, חשוב לי לספר דבר מסוים שלא כל כך קשור אליי, אבל קשור. לא היה, בבית קרניצי לא היה מוזיאון, לא היה דברים כאלו. אבל אנחנו היינו חברים של אריה כהן, ושהוא קרניצי נהרג, הוא עבר להיות בבית קרניצי. עכשיו הוא צילם סרט על רמת גן, כמובן קרניצי. באותו זמן היה... יוצא לי מהראש, ראש העיר
היה ישראל פלד. ישראל פלד ואנחנו וחיה אשתו היינו חברים עוד לפני שהוא היה בעירייה. גרנו יחד בשיכון ותיקי רמת גן. עכשיו הוא עשה את הסרט, אריה כהן עשה את הסרט ולא הזכיר במילה את ישראל פלד. הייתי מאוד עמומה ושאלתי אותו, מה זה, איפה ישראל פלד? הוא ראש העיר עכשיו, אם אתה מדבר על רמת גן, אז הוא הכניס את ישראל פלד, הכניס לסרט, במידה קטנה, אבל היה. הוא לא ידע, ישראל לא ידע את הדברים האלו. אחרי שנים שכבר הייתי באה לבית קריניצי לעבוד, חיפשתי את התיק שלו, וראיתי שאין שום דבר בתיק שלו. צלצלתי אליו, הוא כבר לא היה ראש עיר, צלצלתי אליו, ואמרתי לו, אריה, אני אומרת, ישראל, תשלח לי קורות חיים שלך. הוא שלח לי והכנסתי את זה לארכיון, בלי דיבורים, בלי דיווחים. כאב לי מאוד הדבר הזה, הוא היה כל כך, אני לא יודעת מדוע, אבל לא היה אהוב ברמת גן. זהו, אז הדבר הזה... היום יש הרבה חומר על ישראל פלד בארכיון. בטח. היום יש המון. כי אחרי כן התחילו יותר לאסוף לשים לב חומרים. והארכיון הזה נבנה ככה מנייר לנייר. נכון. נייר ארכיון, מעיתון לעיתון. את מבינה, אבל אני לתומי, כמו שאומרים, ואכפתי, היה לי אכפת. טוב, אני שמחה לשמוע. עכשיו בואי נמשיך הלאה. אז אולי תספרי, את גרת בתל אביב עד גיל 14. לא, עד גיל 18. עד גיל 18. עד שהתחתנתי. הייתי באה לרמת גן, הייתי ישנה אצל אחותי, וגם בחברה הייתי במכבי עם החבר שלי, שבעלי אחר כך. שלמה. היינו במכבי והכל, את ראית מה שהיה במכבי. כן. אז... אבל באיזה גיל הצטרפת להגנה? את היית... בגיל 14, גם סיפור. בצופים, אני הייתי בצופים, הייתי מדריכה. באו לגייס אותנו להגנה. באותו זמן, אני לא יודעת איפה היה לי את המחשבה הזאת. אמרתי, אני לא יכולה להיכנס להגנה. יש עוד שניים, יש אצ"ל ולח"י, אני רוצה לדעת מה הם. המדריכים שלי הלכו ברחוב מזיו, שהיה הצופים שלנו, לשכנע אותי, אני לא הסכמתי. אמרתי, חייבת לדעת קודם כל מה זה הגנה ומה זה לח"י ומה זה בכלל, אני רוצה לדעת. אז כל החברות שלי והחברים התגייסו, אני לא התגייסתי, אבל בגיל קצת יותר, בגיל 14, הגיס שלי, הוא היה חבר הגנה משמעותי, הביא אותי להגנה, כי אני מצאתי לנכון להתגייס להגנה, ואז השביעו אותי ברחוב בתל אביב, באחת הגימנסיות. היה שם, עשו טקס והשביעו אותי. אבל היות שהייתי קטנה מאוד, צירפו אותי לגדוד החברות. גדוד החברות הייתה מורכב מנשים שהיו בצבא הבריטי, מבוגרות, כאלו שלא יכלו להתגייס, אבל אני הייתי קטנה, אז גייסו אותי לגדוד החברות. מה עשיתם בגדוד החברות? עכשיו, התפקיד שלנו, התפקיד שהיה, אז עוד הבריטים היו, לחלק כרוזים, שזה היה מאוד מסוכן, לשמור איך אומרים, באספות, דברים כאלו, היינו מתכנסים בגימנסיה הרצליה ברחוב הרצל, עוד שהיה, והיינו שם, גם למדנו קפ"פ וכל מיני דברים ששייכים לראות, אקדח לפרק ולהרכיב, למדנו כמו שלימדו בהגנה. איפה גרת בתל אביב? בשכונת עובד, שאפילו בעיריית תל אביב, ב100 שנה לתל אביב, הזמינו אותי, וכשאמרתי שגרתי ברחוב
בשכונת עובד, אמרו, יש דבר כזה? כן, יש דבר כזה, בדרום תל אביב. בכל אופן, נתק לי יקות. מה הייתה הפעילות שלכם בהגנה? חלוקת כרוזים? אני, במרוצת הזמן, כאשר כבר נלחמנו בשביל המדינה שלנו, אני הייתי מגויסת בדרום, במקום שהיו באים, כבר התחיל הצבא שלנו להיות פעיל, עוד לא הייתה מדינה, אבל היה בדרום, איפה שגרנו, היה בית שהיה גן ילדים, בית עם 2 קומות, ושם היה הבסיס של הפעילות של ההגנה. בדרום תל אביב. בדרום תל אביב. עכשיו, היו שם לאורך כל הגבול בין תל אביב ויפו, ושכונה, לא, אני אזכר אולי אחר כך השכונה, עמדות של האצ"ל, של ההגנה, של הלח"י, אבל כולם חיו בשלום. כולם חיו בשלום. מתכוונת לשכונת שפירא? שכונת עובד. עובד. בין שפירא ועובד הייתה שם, היה בניין של, תראי הקול שלי מתחזק, היה הבניין של הגן ילדים, כן. ולא היה גן ילדים באותו זמן, אלא הבחורים שלנו גרו שם. ואנחנו היינו באות לחלק להם אוכל, להביא להם אוכל, הייתי מקבלים את האוכל, אבל היינו מחלקים להם. אפילו היה זמן שלקחתי את אמא שלי איתי, שתעזור לחלק את האוכל. הייתם עושים את זה בשעות אחר הצהריים? כי בבוקר בטח הלכת ללימודים, היית תלמידה, לא? כן, הייתי איפה למדת? בית יעקב, אני מבית דתי מאוד, דתי מאוד, בבית יעקב. לא ידעו. בית יעקב בשדרות רוטשילד? בשדרות רוטשילד, הוא עבר ממקום למקום, לא היה בית קבוע. עברנו ממקום למקום. איך היית מגיעה בבוקר לבית הספר? הולכים ברגל. בסמינר ברגל? באיזו שאלה, לכל מקום, הגענו ברגל. לצופים, ברחוב מה זה, היינו הולכים ברגל. תמיד, אפילו לרמת גן, רגע, בצופים היה זמן שהקימו ברמת גן את הצופים, זה היה בבית ספר פה איך זה נקרא? פה, את שבט צופי רמת גן. איך? את מתכוונת לשבט צופי רמת גן? לא, צופי רמת גן, כן, הוקמו. אנחנו באנו ללמד אותם, זה היה מוצאי שבת, ברגל מתל אביב, ללמד אותם ערב צופי. ועשינו להם ערב צופי, וזה היה פה בגימנסיה, בבית ספר, בפינת הרועב, חוף קריניצי. בית ספר יהלום. יהלום. שם אנחנו במרתף היינו והראינו להם. אז אנחנו מדברים על הצופים של יוסקה מרגולין? מרגולין. ומשה למלשטרייך? כן, כן, הראשון שהיה. ואנחנו הראינו להם וחזרנו חזרה ברגל. ובערבים היית יוצאת לפעילות שלך כמתנדבת בהגנה? לא רק בערבים, גם ביום. גם ביום. בדרך כלל לחלק כרוזים זה היה מאוד מסוכן. בכלל הבריטים היו מאוד אכזריים, אבל גם היו ביניהם כאלו אנושיים. היו לך התקלויות עם בריטים? היו לך מפגשים של... זה כבר יותר מאוחר, אני אספר, אבל לא עכשיו. אני לא רוצה להתעכב על זה. הפעילות הזו שלך לא פגעה לך ביכולת שלך להיות תלמידה בבית ספר? הצלחת ללמוד במקביל? ממש לא, ממש לא. אבל כשגמרנו בית ספר עממי, כן. זה הייתה צריכה להיות המסיבה של גמר,
שגמרנו את בית ספר עממי, אבל הייתה אז, אנחנו היינו נוסעים לקיבוצים בקיץ לחודשיים בשביל עבודה בשדות. אני בחרתי לא ללכת למסיבה ונסעתי לשם. ואני רוצה לומר לך שלא יכולתי להמשיך ללמוד, כי המנהלת של הבית ספר היא לא נתנה לי את התעודה כנקמה שאני לא באתי למסיבת הסיום. הייתי באה לבקש את התעודה, כל הזמן דחתה אותי. לא יכולתי להמשיך ללמוד. היה ניגוד בעמדות בין הגישה של בית הספר לבין החינוך שקיבלת, הערכים שקיבלת בהגנה? היו התנגשויות בדברים? אסור היה לנו, הם דתיים כל כך היו, לא כמו עכשיו. הם ידעו על הפעילות שלך בבית הספר? בסמינר ידעו? אני לא חושבת. לא חושבת. אז זה שלא באתי והייתי בצופים, זה היה נגדי לגמרי. דבר שאסור שבאיסור. הייתה לי עוד חברת בכיתה שהייתה בלח"י. מי זו? את זוכרת את השם שלה? מה? את זוכרת את השם שלה? כן. לאה גורביץ', אני חושבת, לא זוכר. אני אזכר בדיוק. אם לא, אז זה כתוב לי בספר. אוקיי. להסתכל. שהייתה להם פעילות, עוד הבריטים היו פה בלח"י, ורצו להגיד להם שהבריטים מתקרבים. אז היא עלתה על עץ להתחבא, אבל הבריטים ירו והרגו אותה. ילדה, הרגו אותה. לפני כמה שנים, עוד כשהייתי הייתי הולכת לבית הקברות בנחלת יצחק. כן. לבקר אותה. המשפחה שלה הייתה כל כך דתית, שהם התנכרו אליה. הם לא ישבו שבעה עליה, אבל אחר כך נודע לי שהם כן השלימו עם הדבר הזה ובאים אליה וכל זה. זה דבר, אחד הדברים הקטנים החשובים בחיים שלי. אתי, אבל כשהיית מגיעה לרמת גן לבקר את אחותך הנשואה, היית מגיעה ברגל? לא? היינו נוסעים באוטובוס. בשבת היינו הולכים ברגל. וזה כבר היו שנים של תקופת המרי, אנחנו מדברים על השנים שלפני קום המדינה. נכון. על שנות 46, 7. כן, אז הייתי באה. תספרי לי קצת אם הצלחת לספוג את האווירה ברחובות של העיר. הייתה תכונה, הרגישו שפעולות מחתרות ברחבי העיר? בוודאי שהרגישו. מה, איך, תציירי לי קצת את העיר. צריכה לחזור על השאלה שלך. איך נראתה רמת גן של השנים האלה, 46, 47? תראי, 46, אנחנו היינו חלק ממכבי. מכבי היו עושים מסיבות ונשפים וטיולים ומשחקים בכל הארץ. אני הייתי נוסעת עם הקבוצה של מכבי רמת גן מגיל 16, לא מגיל 14, כי בגיל 16 התחלתי לצאת עם הבעל שלי. מכבי בכדורגל? כדורגל, היה שחקן כדורגל ואני כל כך אהבתי כדורגל, כי גם אחי רובן היה שחקן כדורגל, היה לוקח אותי על האופניים למשחקים. אז איך נראתה רמת גן של השנים האלה? האם היו קרוזים שמודבקים על הבתים? היו מה? קרוזים. האם היו שקי חול? האם היו עמדות הגנה? לא ראיתי. אם היו, אני לא ראיתי. אבל אנחנו היינו מחלקים קרוזים בהגנה. זה היה אחד התפקידים שלנו. רמת גן התנהלה כמו פרוור, שקט, או הייתה הרגשה שיושבים על חומר נפץ, או שהייתה הרגשה נינוחה בעיר? ראש העיר קריניצי, לא היה הבדל אצלו בין הגנה ולח"י ואצ"ל. נכון. הוא קיבל את כולם, נכון. וכיבד את כולם. אבל את מכבי הוא אהב מאוד, כנראה. כי הוא, בואי נאמר, עובדה שכפר המכבייה,
זה קריניצי תרם את האדמה וכל זה. את מבינה? דרך אגב, הפסל של קריניצי שנמצא בכפר המכבייה, זה אני הבאתי אותו. שנה לקח לי למצוא אותו ולהצליח להוציא אותו מהידיים של אלו ששמו אותו במחסן, ורצו שנקנה את ה... והבת של קריניצי, מרים, אהבה אותי אהבת נפש כמו שאני אהבתי אותה. היא הייתה כמו אימא או אחות בשבילי, ואני הייתי כמו ילדת שלה. כי שנה שלמה אני עמלתי עד שהצלחתי להוציא מהם את הפסל הזה ולהביא אותו לכפר המכבייה, והוא עומד לתפארת מול הכניסה למלון שם. כן. מבינה? זה דברים שקשה להבין את זה, אבל זה הכל, את יודעת, אחרי, חלילה בחיים לא עשיתי משהו תמורת משהו, אלא הכל מזה. מרים שלחה לי, הבת של קריניצי, סרוויס לאוכל ולקפה ל-12 איש. מרוב התרגשות והערכה. על הפסל. על הפסל שאני מצאתי אותו, ושנה שלמה, לא יום אחד, את מבינה? זה לא הולך ברגל. אתי, תספרי לי מה עובר בראש של נערה צעירה. בת כמה את, תהילה? 24. נערה ב10 שנים יותר צעירה מהנכדה שלך, שמסתובבת בערב ומחלקת כרוזים ולומדת לירות באקדחים. איך נערה כזו, מה עובר לך בראש? מה ממלא לך את הלב? על מה את חושבת? למה את מכוונת? מה שקיבלתי בבית הוריי, אהבה לאנשים, לבני עמי, לא סתם אנשים, לבני עמי ולמדינה שלנו. כשהם באו מרוסיה הנה, זה היה תכף אחרי המהפכה. אמא שלי היה לאבא ואמא היה בן, וראובן בן 3, ואמא הייתה בהיריון עם אחותי שושנה. לפני שהם עזבו, אבא שלי הלך לעבודה שלו, לחנות שהיה לו, ואמא נשארה בבית. הקוזקים נכנסו ופרצו הביתה. עיקו בה כאלו מכות עם הקנים בבטן, שאחותי שושנה, שהיא נולדה אחר כך בארץ, הייתה כולה מכוסה בסימנים אדומים כאלו, והעיניים שלה היו כאילו שהיא בכתה בבטן. זה מה שסיפרו לנו. ושהם בכל אופן הגיעו לאונייה, הייתה אונייה מלחמה צרפתית שהיה להם כרטיסים לנסוע בה. הם לקחו את שושנה על הידיים ואת ראובן על הידיים, אז היה להם 2 סרטיפיקטים. את יודעת מה זה סרטיפיקטים? הביאו 2 חלוצים איתם במקום על הכרטיסים האלו. מבינה? והם הגיעו לאיסטנבול. קונסטנטינופול. עיר נמל. האונייה הצרפתייה לא הגיעה לארץ, הגיעה לכאן. אז אבא שלי שכר, הוא היה עשיר, שכר ספינה והגיעו ליפו. 1919, תודה, את רואה? 1919 הגיע ליפו. הם באו ארצה, ליפו. הם התיישבו ביפו? הם חיו ביפו? לא, הם היו בבית העולים. יש תמונה בספר שלי, בית העולים, כשהרגו את הסופר ברנר? כן, ברנר. והמשפחה של אבא שלי, כל המשפחה שלי הייתה בקומה השנייה בבית העולים.
אבא שלי הוציא אותה מהחלון החוצה על אונייה והגיעו לכפר סבא. הגיעו לכפר סבא, שם התיישבו, בספר יש רשימה של תושבי כפר סבא, ביניהם בריטן גם. התיישבו, קיבלו מהעירייה אדמה ועשו אוהל וגרו שם עד שהם בנו משהו, זה צריף או מה, אני לא יודעת. זהו, זה ציונות אמיתית. ומה... בשנת 48 את כבר היית, עוד לא היית נשואה? לא. לא. ב-49 התחתנו. ב-48 את היית בת 17? בת 18. 18. לא, בת 17. בת 17. בת 17. אני התחתנתי בת 18 בדיוק. בת 18. את בעצם לא התגייסת לצבא, מהסיבה הזו. זהו, שהיה שאלה, שאני מגיעה לגיל 18, היה לי חבר שלמה, ואני עברתי כהנה וכהנה במרוצת השנים שהייתי בהגנה ובמלחמה ובכל זה. אמרתי, עכשיו אני אתגייס להתחיל טירונות, מה שאני כבר מזמן שכחתי, כמו שאומרים. אז אנחנו החלטנו שאנחנו מתחתנים. ואז ממכבי, קריניצי נתן לנו זכות לקנות בתים בשיכון ותיקי רמת גן. אנחנו היינו באותו בית 5 שחקני כדורגל שאנחנו שילמנו על החשבון. אמרו לנו, תוך חצי שנה תהיה זהו. אז מה קריניצי, עליו השלום, איזה בן אדם היה, עשה, בנה במלט שהייתה הקצבה לנו לבתים, את אצטדיון רמת גן, שזה פרסם את רמת גן בכל העולם, והיו כל הטקסים עושים שמה. אבל אנחנו במקום חצי שנה, 3 שנים חיכינו. מבינה? אז במקום בית אחד על האדמה, הלכנו, כבר לא היה לנו הרבה כסף, וזה עליי הרבה יותר, אז גרנו בבית משותף. איפה? שדרות הכלניות 4. אנחנו גרנו קומה 3. יפה. כן. ושם נולדו ילדים? שם נולד, בועז היה בן 3 שעברנו לשם, וגיורא נולד שם. נוגה לא, נוגה נולדה כבר כשעזבנו שם. ושלמה הקים את החברה של האמבולנסים? שלמה היה פועל. כשהוא עזב את הצבא, מקצוע לא היה לו. הוא היה פועל ועבד, וגיס שלי, הבעלה של אחותי ציונה, בא להגיד לו שיש הזדמנות לקנות מכונית לחלוקת חלב בתנובה, והוא מציע שהוא יקנה את זה. לא היה לנו הרבה כסף, אז ושלמה, היות והיה בעל מקצוע מלפני כן, הכיר חבר שהיה בכפר סבא, היה לו גראז', אני יודעת מה, והחבר הזה הסכים שהוא יבוא אליו לתקן, לסדר את המכונית כדי שיוכל לעבוד בזה. וכשהוא בא והתחיל לעבוד ועשה מה שעשה עם המכונית הזו, הבן אדם, יופי, תודה חמודה. תשימי פה, אולי תשימי פה. הכל בסדר. יופי. איזה יופי, איזה כיף. יופי. תביאי צלחת כן, פה, יש הכל צלחות. בסדר, הכל בסדר. אז הגיס שלך? אמבולנסים? לא. הוא ראה איך שהוא עובד, הוא הציע לו להיכנס שותפות. ואז שלמה בעלי בא, אמר לי שזהו, הציע שותפות, אבל הוא לא יכול. אמרתי לו, נמכור את הדירה. נמכור את הדירה. אם נמכור את הדירה, נעשה דירה אחרת. אבל אם נשאר ככה, לא יהיה לנו משהו אחר. והוא הקשיב לך. והסכים, הוא היה
מה שאני אמרתי, הכל היה בסדר. ומכרנו את הדירה, עברנו לדירה שכורה, וככה לאט לאט הוא היה התקדם, אחר כך השותף שהוא נכנס אליו, היה לו בת בארצות הברית, נסע לארצות הברית, ורצה שגם אנחנו נבוא. אנחנו בחיים לא היינו עוזבים לארצות הברית, אמרנו לו בסדר, אבל קנינו, איך אומרים, אספנו כסף ושילמנו לו בשביל החצי שלו ונשארנו לבד שמה. וככה לאט לאט התקדמנו, עברנו לרמת גן, גבעתיים מול אצטדיון רמת גן, היה לנו שם העסק. ועכשיו הבן שלי, בועז, הבן הבכר, ירש את המפעל ונמצא בקנות. יודעת איפה קנות? כן, כן. נמצא שם. ועד היום, תודה לאל, אני מקבלת עזרה, לא עזרה, משכורת מהעסק שלנו. עד היום. והילדים שלי, אין לי מה לדבר. והאמבולנסים של חברת רדלר, נכון. היו אמבולנסים מגויסים במלחמות ישראל, גייסו את הרכבים. האמבולנסים היו באים אלינו לתקן, ולא לקחנו תשלום בשביל זה. ושלמה בעלי היה אחר כך לאט לאט משמעותי, גם במכבי כמובן, אבל גם בכמה מקומות שאני הייתי פעילה ולקחתי אותו איתי, כי הוא עבר את האירוע לבבי קשה, ועברנו הרבה דברים קשים בחיים. אבל אני רוצה לחזור לשנת 67. פרצה מלחמת ששת הימים, אנחנו באוקטובר 67. תודה. סליחה, ביוני 67. איך מגיעה הסיטואציה לכדי כך שאת עולה על אמבולנס ונוהגת? אני מגיל ילדה רציתי להיות אחות. אהבתי את הדבר הזה. עכשיו, היות והמנהלת בבית ספר לא נתנה לי את התעודה, לא יכולתי להירשם לאף מקום, רק הלכתי לבית ספר למסחר, כל מיני דברים כאלו שלא היו צריכים תעודות. וכששלמה, באחד הימים ראיתי, היה לנו תמיד, היינו חתומים על הארץ, על עיתון הארץ, הייתה מודעה שמגן דוד ברמת גן מעביר קורסים לעזרה ראשונה. אני לקחתי את בעלי ואת החברה שלי, מגורי כהן, הוא היה שופט בבית המשפט, ואת חיה וישראל, פלדמן, והלכנו ללמוד, ואני נשארתי במגן דוד אדום, הייתי עושה תורנויות. אז היה בתחנה עזרה ראשונה, הייתי נותנת עזרה ראשונה. עכשיו תני לי להיזכר את המהלך. איפה למדת נהיגה על אמבולנס? סליחה? את למדת לנהוג על אמבולנס, צריך רישיון מיוחד. בטח, אבל אני כבר בגיל צעיר כבר נהגתי. מכונית תמיד הייתה לנו. טרנטה בהתחלה, אבל בכל זאת נוסעת, אין שאלה. עכשיו שהייתי מתנדבת במגן דוד, הייתי נוסעת עם אמבולנסים כמלווה, כמטפלת. באחד המלחמות, באחד האירועים, אמרתי, אולי אני אנסה להיות נהגת אמבולנס. הלכתי לטסט של נהיגה אחרת. לגמרי. נהיגה אחרת. הלכתי לטסט, ותוך כדי טסט, הטסטר, אוי, שאני רציתי שתפני ימינה. אמרתי, גם זה קורה. ככה אמרתי לו, גם זה קורה. לקחתי רוורס, הלכתי להנה, עברתי בצ'יק
רישיון של נהגות. נהגת אמבולנס, והתחלתי, זה היה במלחמה, להוביל פצועים משדות התעופה לבתי חולים, שבמיון מהמטוסים היה מישהו ממיין, זה לאורתופדיה, זה לככה, אז כל בית חולים היה תפקוד אחר שהיינו מביאים. עכשיו, המלחמה הראשונה הייתה ב-67, כן. 67. ובועז, הבן שלי, היה אז בן 16, משהו כזה. יום אחד, לילה אחד, אני שומעת בבוקר מוקדם רעשים איזשהם. אני קמה, אני רואה בועז עומד עם האופניים. אני אומרת, מה אתה עושה? חושך בחוץ. הוא אומר, אני הולך לחלק עיתונים, מישהו צריך לפרנס את המשפחה. את יודעת איזה ילדים יש לי? את יודעת מה זה? אבא שלו היה בצבא, אז מישהו צריך לפרנס את המשפחה. עד היום הוא ככה. לא תאמין. אבל היום הוא מביא מכונית לאמא שלה, לאחותו, בשביל שיהיה לה לנסוע לבד, בלי בעלה. תאמרי לי, אבל, כלומר, עם האמבולנס את היית בעצם מפנה משדה התעופה לבית החולים. לא הסתובבת בחזית עם האמבולנס, את לא פינית את הפצועים משדה הקרב. לא, זה לא. אבל כשהגיעו ממצרים, לא חטופים, היו... אז אנחנו באנו לקחת אותם עם האמבולנסים. עכשיו, במלחמת יום כיפור, בועז כבר היה, הוא ביום שישי השתחרר מהצבא, הוא היה מפקד סוללה, השתחרר מהצבא אחרי כמה שנים, ובשבת בבוקר הגיע אלינו הביתה בחור דתי עם מכונית, עוד לפני ואמר, בועז, אנחנו חוזרים חזרה לצבא, מגייסים אותנו. אמרתי, רגע אחד, שבו, תאכלו. אני לא יודעת מתי תאכלו עוד פעם. יושבתי אותם שניהם ביום כיפור, והם אכלו ונסעו. אחר כך, כשאני העברתי חולים מהאמבולנסים, משדה התעופה. מטוסים לאמבולנס, אף פעם לא הסתכלתי אחורנית את מי אני מובילה, פחדתי שזה הבן שלי. לא הסתכלתי, יש לי צמרמורת. זה דבר... זהו. כן. עברתי הרבה חוויות קשות. איך את תופסת את כל המצב כיום? תפקיד של נשים, אני לא שומעת. נשים, אימהות, חיילות, שנמצאות, התצפיתניות שלנו על גבול עזה. אסון לאומי. זה דבר שלא היה לנו גם במלחמת העצמאות. והיינו כל כך מעטים, והיינו כל כך חסרי נשק, חסרי הכל. ועכשיו דבר כזה, אני לא יכולה לסבול את זה, אני כל פעם פותחת כי אני חייבת לראות את החדשות, אבל אני מהר סוגרת, אני לא יכולה לסבול, אני בוכה. שאני רואה את הצעירים האלו שנעלמים לנו, והמשפחות שנשארות, זה דבר את לא יכולה לשאת את זה. אתי, את הגעת בעצם מחינוך ממשפחה דתית. דתית, כן. איך במשפחה קיבלו את הרצון שלך להיות בעצם חיילת? להיות בעצם בחורה לוחמת? אני לא הכל סיפרתי, אוקיי. אבל אמא שלי הייתה עוזרת לי מאוד. היא הייתה, הנה עם הצופים,
זו צפרירית שהגיעה? אביגיל. צפרירית שלנו. כן, יוני, מה זה מצטערת? אנחנו ברעיון. צפרירית הגיעה לעזור. זו צפרירית? אני מצטערת. תסבירי למה, מה קורה פה? רגע, אנחנו נעצור. אתי, תספרי לי בבקשה, זה מאוד מעניין אותי. את גדלת במשפחה של ציונות דתית. אבל ציונים ואוהבי ישראל ומולדת והעם, אז מה שאני עשיתי, הם ידעו שזה לטובת העם. קיבלו את זה בצורה כזו לא שאפשרו לי, אבל אמא שלי עזרה לי מאוד בהחלפת בגדים. מבינה שהייתי צריכה בגד אחר ללבוש או משהו כזה. ואבא שלי קיבל הכל כמו שצריך, כי הוא גם היה פייטר. כי זה החינוך שקיבלת בבית, בעצם מהסיבה הזו עליתם לארץ. לא שומעת. בעצם לכן עליתם לארץ. זה החינוך שקיבלת. אם אני חוזרת ל-1919. נכון, נכון. דרך אגב, בפרעות קישינייב, אני עשיתי עבודה באוניברסיטה, ובמרתף של הספריית רמת גן, הם אמרו לי, העובדות שמה, שיש חומר על המקום הזה. הלכתי וחיפשתי, ובין היתר מה מצאתי שם? אני נעלמה לי העבודה, מישהו לקח אותה. שהמול בריטן, זה שונה, הגיש תביעה נגד הנצ'לניק, זה המפקד בקישינייב, שהוא לא הגן על היהודים. זה היה בזמן הצאר. אז הצאר לקח אותו מקישינייב והעביר אותו למקום אחר, את המפקד, המשטרה, כדי שלא יהיה משפט. תראי לך איזה גבורה, יהודי, מגיש תביעה נגד נצ'לניק, והצאר מתערב. את רואה מאיזה משפחה אנחנו? גיבורים, הילדים שלי, גיבורים, הנכדים שלי, כולם, חוץ מאחד שהוא בתפקיד אחר, גם מגויס, אבל תפקיד אחר, כולם בקרביים, כולם קרביים וכולם מפקדים, גם חוץ מאחד שהוא לא, אבל הוא אותו קוראים הראשון תמיד, את יודעת? 7 כובעים הוא לקח ממני, שאני מכינה סורגת. מכינה לחיילים. את סורגת לחיילים כובעים? סורגת לחיילים, כי אני לא יכולה לעשות משהו אחר. מדהימה. תראי. מדהימה. 7 הוא לקח בשבילו ובשביל הצוות שלו. איזה מדהימה שאת. מבינה מה זה? וואו. זה הילדים שלנו. את יודעת שכשאני הייתי בכיתה ה' קיבלתי עבודה בהיסטוריה. כן. על פרעות קישינייב. הנה. וישבתי באותה בספרייה ברמת גן, ברחוב חיבת ציון. כן. ושם למדתי וכנראה קיבלתי את אותו חומר. את רואה? יש לי את העבודה הזו עד היום. לא, זה היה למטה. כן. למטה. הוציאו חומרים. לא בספרייה. נכון, לא באולם קריאה. בארכיון. את רואה? עשיתי עבודה על פרעות קישינייב, עידית קמין, ה'1, בית ספר הבילויים. את רואה מה זה? בבקשה. אתי, יש לך משהו להגיד על נשים שבוחרות להשאיר את הבית ואת החיים הנוחים שלהם ואת הדאגות של היומיום ולהצטרף לקבוצה של גברים ולחלק קרוזים ולהיות פעילות בלילה ובפעילות בכל מיני פעולות שיש איתן סכנה? אני לא יכולה להגיד, מכיוון שזה היה לי ברור. את פשוט עשית את מה שהיה צריך לעשות. עשיתי מה שאני מבינה, אבל לא חשבתי שאני בחורה או שאני ילדה או משהו כזה. זה היה הצורך הלאומי שלנו. ולמדנו על אהבת ישראל. נכון. לא למדנו, חיינו את זה. אהבת ישראל עושים, לא מדברים עליה. עושים. לא מדברים. אצלנו הבית
בבית, בית הוריי. אף פעם לא שיאמם. תמיד היו אורחים, לא אורחים, אורחים. ולא רק אורחים, אלא היו יוצאים בכיס. עם אוכל. עם כסף. היו ישנים אצלנו, אוכלים אצלנו. כן. כל הכבוד. תודה רבה, אתי. אני מקווה שזה יעונה על הצורך, על מה שהתכוונתי. כי אני חרגתי כל פעם. חרגתי.